בוקר טוב, אנחנו עם איוב, איוב פרק י"ב. איוב פרק י"ב שהוא פותח את המחזור, בעצם את המענה האחרון בסבב הנאומים הנוכחי. אני מזכירה לכם, ספר איוב בנוי מסבבים של שיחות בין איוב ורעיו, ואנחנו בסופו של הסבב הראשון, ואנחנו יכולים לראות את הקו העולה והקו היורד. הנאומים של ראי איוב הולכים ומתקצרים, אליפז התחיל לנו בנאום גדול של שני פרקים, אחריו שמענו את בלדד בנאום של פרק אחד, ואתמול בפרק י' א' שמענו את צופר בנאום קצר יחסית, ולעומת זאת המענים של איוב לדברי רעיו הולכים ומתארכים, ועכשיו אנחנו במענה של שלושה פרקים, פרקים י' ב', י' ג' וי' ד', אנחנו נשמע את קולו של איוב. והקול של איוב שנשמע הוא קול מורכב, ואני רוצה רגע לפני שנצלול אליו לדבר קצת על המורכבות של ספר איוב, ועל השאלה של שמן הסתם מעסיקה גם אתכם כלומדים, ואני יכולה לספר לכם שהיא מעסיקה גם אותנו כמלמדים, את דור, את דניאל, את הרב בני ואותי, בשאלה של מה המוקד של ספר איוב, והאם יש לנו איזשהו ציר אחד שסביבו מתארגן ספר ועוד דברים שנלווים, או שאנחנו מדברים על ספר מורכב שיש בו יותר מאשר קו מוביל אחד. אנחנו נמצאים בתוך איזשהו משולש גדול בתוך ספר איוב. אתם רואים פה את הציור של דורא, של איוב, של איוב ורעיו, זה רגע שבו איוב מדבר, לא הרעים מדברים, אבל אתם יכולים לראות גם בפרצופים שלהם, גם את הדרך שבה דורא חווה את מי הם הרעים ואיך הם מתייחסים, לאיוב. אז יש לנו בעצם את המשולש הזה של איוב, הרעים והאל, האם המשולש שמחזיק את הספר. ובתוך המשולש הזה אנחנו שואלים את עצמנו מה הסוגיה שמעסיקה את המובילה של ספר איוב. אני חושבת שכבר אני יכולה להציע כמה דברים שכבר ראינו שכל אחד מהם הוא כבד משקל בתוך הספר הזה. סוגיה אחת זה הציר הקיומי. ספר איוב הוא ספר של אדם, סיפור של אדם שהעולם של כל מה שיש לו חרב לגמרי, והדבר הזה הוא מערער קיומית בכל הרמות, והוא מערער לא רק אותו, הוא מערער גם את הרעים שלו, ואני ממש מזמינה אתכם, כמו שכבר הזמנתי, להסתכל על הרעים שלו, לא רק במובן שהם מייצגים איזושהי תיאולוגיה או פילוסופיה, אלא במובן שהם גם סוג של דגמים של אנשים שמתמודדים עם שבר. גם השבר של איוב הוא בסופו של דבר, מה שקורה לאיוב זה דבר שגם מערער אותם ואת עולמם ואת אמונתם. אז ציר אחד, ובוודאי בספר אפשר לראות את הציר הזה הקיומי של התמודדות עם התפרקות של כל הדברים שמסדירים את החיים. כמובן שהשאלה התיאולוגית, שאלה של הרע, או שאלת הגמול, איך שלא תגדירו אותו, שכמובן אנחנו מדברים על בעיית הרע והסבל בעולם שיש בו אלוהים, זה לא עונה על כל השאלות של כל השאלות הפילוסופיות שקשורות ברע, אבל בהנחה שיש אלוהים והוא אחראי לעולם, מה לעשות עם כל הרע הזה? ויש פה עוד ציר שהוא לא פחות, אני לא יודעת אם הוא פחות או יותר מובהק, אני משאירה את זה לכם, זה שהמבנה הזה של הספר בתוך שיחה, וגם עוצמת הרגש שבה איוב מגיב לרעים, והרעים אולי פחות מגיבים אליו, מעלה פה ציר נוסף, וזה המקום של יחסים. היחסים בין איוב לבין הרעים, הם גם מעלים את השאלה של היחסים בין בני האדם, מול, באופן כללי, אבל במיוחד מול משבר.
הסתכלנו על התמונה של דורי, אני רק רוצה שתסתכלו לרגע על התמונה של האומן יעקב שטיינהרט, יש לו כמה וכמה תמונות על תמונות שהוא מציג את, מציג את, את איוב. זו תמונה של איוב והרעים, ואני חושבת שאחד הדברים שמאוד מאוד מיוחדים פה זה ששאלתי את עצמי מי איוב ומי הרעים, איפה איוב ואיפה הרעים, והחוויה הזאת, תסתכלו גם על הרקע האפל, אנחנו יכולים לראות את הרקע האפל, הוא ישר לוקח אותנו לאירופה, לא בדיוק למזרח קדום, עם, עם הצריחים ועם הצריחים ועם הצלב ועם האפלה שברקע, ואני חושבת שהתמונה הזאת, ניסיתי להגיד כל השותפים בספר הם בתוך טלטלה, גם הרעים הם בתוך טלטלה, אני חושבת שהתמונה הזאת מעבירה מאוד יפה את ה... מאוד מאוד יפה את, ה, את, החוויה, את החוויה הזאת של המשבר, המשבר המשותף שמתמודדים איתו איוב והרעים, וגם הרעים שלכאורה ממשיכים לאחוז לנו באיזושהי העולם, העולם הקלאסי של, ה, של האמונה שלהם, זה מתוך התמודדות עם, עם, מה ש, עם מה שהם חווים, זה גם סוג של בחירה או של דפוס, של דפוס התמודדות. בתוך השאלה הזאת של מה הציר ש... של מה הציר שמוביל, אנחנו אני מזכירה לכם שאנחנו בתוך ספר מאוד מיוחד, ספר שיש בו סיפור מסגרת וספר שיש בו פנים, וסיפור המסגרת מוכר לנו, אנחנו יודעים שאיוב היה איש תם וישר ירא אלוהים ושר מרע, ושהיה שטן ושהיה התערבות, איוב והרעים לא יודעים את ה... לא יודעים את הדבר הזה, וגם הדבר הזה הוא חלק שאנחנו שואלים מה הציר המוביל ומה זה עושה, ומה זה עושה לספר, הוא חלק מה, מהחוויה שלנו כקוראים בחיפוש של, בחיפוש ומה מפעיל אותנו בתוך הספר הזה, זה גם, זה גם העיצוב, העיצוב הספרותי הזה הוא חלק מה, הוא חלק, הוא חלק מהעניין. אני שמה בצד רגע את האירוניה שכבר ראינו ועוד נראה, עצם זה שאנחנו יודעים משהו שהגיבורים של הסיפור לא יודעים, מייצר פה, מייצר פה את, את האירוניה בין, את האירוניה המובנית בתוך הספר, אבל בואו נשים רגע את האירוניה בצד, כי אני רוצה שנתמקד בשאלה הזאת של, של מה, מה השאלות הגדולות של, של הספר, ולהציע את שתי השאלות, את, את שני הרווחים האלה מסיפור, מסיפור המסגרת. רווח אחד זה שיש לפנינו מקרה בוחן של סבל ללא חטא, אנחנו יודעים שאיוב היה ירא אלוהים ושר מרע, ושהסבל ש... והסבל שהוא חווה אותו הוא לא תוצאה של חטא שלו, אלא תוצאה של משהו אחר, במקרה של איוב זה התערבות בין אלוהים לבין השטן, לכן אנחנו כבר נכנסים לספר לכאורה בתוך עמדה שאנחנו משוכנעים בצדקתו של איוב, ואנחנו לכאורה לצידו ונגד הרעים, ואני חושבת ש... שמעתם את הקולות האלה גם בשיעורים הקודמים, אני חושבת שגם הרב בני וגם גם דניאל בביקורת שלהם על האופן שבו הרעים, הרעים משומרים איזושהי, איזושהי תיאולוגיה פילוסופיה ישנה ובוודאי לא מוצדקת, אז חלק מזה שאנחנו קוראים ככה את דברי הרעים זה בגלל שאנחנו באמת יודעים שמה שהם אומרים לא קשור בכלל למה שאיוב, למה שאיוב חווה. אבל אני רוצה להציע עוד משהו, והוא חשוב לי מאוד כשאנחנו נכנסים דווקא עכשיו לנאום הזה של, לנאום הזה של איוב, זה שבעצם, אם תחשבו על סיפור המסגרת, בסיפור המסגרת, השטן ואלוהים מעמידים את איוב בניסיון. ומה הניסיון? הניסיון זה בדיוק מה יקרה לאותה אמונה של בן אדם שהיה לו הכל, שלא יהיה כלום. איך שאל השטן? החינם יראה איוב את אלוהים? האם המקום של להיות אדם ירא אלוהים זה, זה רק בנוי שיש, כשזה לא בחינם, כשאתה מקבל את כל השפע, את כל ה, איך איוב היה השלמות של מה שבן אדם יכול להיות בחייו הפיזיים, המשפחתיים, הכלכליים, עלי אדמות? האם רק במקרה כזה, אומר, אומר השטן, לא חוכמה המשוואה של להיות ירא אלוהים, אבל האם כשאיוב ייקחו לו הכל הוא יישאר ירא אלוהים? האם המילים שהוא יגיד בספר הזה יהיו מילים של יראה או מילים של, או מילים של כפירה? סיפור המסגרת מנסח את זה ב, אם לא על פניך יברכך, האם איוב יקלל את האל או לא יקלל את האל, אבל כמובן אנחנו כבר יודעים ממה שקראנו שהקללה זה לא רק המקום של,
השאלה של יקלל או לא יקלל, ומה זה כללה, ומה זה ביקורת לגיטימית או לא לגיטימית, בתוך במילים שיכול להגיד ירא אלוהים, ירא אלוהים, זה השאלה שאנחנו לכאורה, הסיפור המסגרת מזמין אותנו להיות שותפים לה. אנחנו צריכים לקרוא את ספר איוב, ולקרוא את הדברים ש... לקרוא ולשמוע היום את התשובה ש... את התשובה של איוב לרעים שלו, ואת הדברים שיש לו כלפי, כלפי אלוהים. גם מתוך עמדת התצפיתן, אנחנו בעצם, מאחר שהכניסו אותנו לתוך הסיטואציה הזאת בסיפור המסגרת, שאנחנו יחד עם אלוהים והשטן בתוך, בתוך העמדה הזאת של מה יקרה לאיוב, בואו נזכור שיש לנו את נקודת, את נקודת המבט הזאת, ואנחנו רשאים לשאול את עצמנו, ואני רוצה שנשאל את עצמנו גם בפרק הזה, האם הדברים שאיוב אומר הם דברים לגיטימיים? הם דברים שמספרים סיפור של אדם ירא אלוהים, או שמשהו פה קורה, קורה, כמובן שמשהו קורה לאמונה של, לאמונה של איוב, אבל האם הדבר שקורה הוא חלק מהאמונה הזאת, או הוא כבר איזשהו סוג של, של פירוק, של התפוררות האדם, התפוררות האדם המאמין? אז עם כל המבוא הגדול הזה של גם השאלה של גם השאלה של של מה המוקד, מה המוקדים בספר בין הקיומי לתיאולוגי לחברתי, וגם עם השאלה הזאת של מה של האם איוב יעמוד בניסיון או לא יעמוד בניסיון, אני רוצה שנקרא עכשיו את פרק את הפרק הראשון מתוך המענה בין שלושת הפרקים, את פרק י"ב, ותוך כדי שאנחנו שומעים את קולו הנפלא של, את קולו הנפלא של עומר, תקחו גם את השאלה הזאת של בפרק הזה, בפרק הזה, מה אנחנו מרגישים יותר מבין המוקדים, את המוקד של איוב והרעים שלו בהקשר החברתי, ואיך מתייחסים לאדם הסובל, ההקשר של איוב, איוב מול אלוהים, והשאלות, והשאלות התיאולוגיות, או מה קורה לבן אדם באופן קיומי כשהוא נקלע לתוך, לתוך משבר, ואתם מוזמנים, מוזמנים בנוסף לשאול את עצמכם מה דעתכם על איוב המאמין בתוך, בתוך הדבר הזה. סליחה רגע, הנה אנחנו נאזין, אוקיי, נאזין לפרק. איוב פרק י"ב. ויען איוב ויאמר, אמנם כי אתם עם, ועמכם תמות חוכמה. גם לי לבב, כמוכם לא נופל אנוכי מכם, ואת מי אין כמו אלה. שחוק לרעהו אהיה, קורא לאלוה ויענהו, שחוק צדיק תמים. לפיד בוז לעשתות שאנן, נכון למועדי רגל. ישליו אוהלים לשודדים, ובטוחות למרגיזי אל, לאשר הביא אלוה בידו. ואולם שאלנה והמות ותורקה, ועוף השמיים ויגד לך, או שיח לארץ ותורקה, ויספרו לך דגי הים. מי לא ידע בכל אלה, כי יד אדוני עשתה זאת, אשר בידו נפש כל חי, ורוח כל בשר איש. הלא אוזן מילין תבחן, וכך אוכל יתעמלו. בישישים חוכמה, ואורך ימים תבונה. עמו חוכמה וגבורה, לא עצה ותבונה. הן יהרוס ולא ייבנה, יסגור על איש ולא ייפתח. הן יעצור במים ויבשו, וישלחם ויהפכו ארץ. עמו עוז ותושייה, לא שוגג ומשגה. מוליך יועצים שולל, ושופטים יהולל. מוסר מלכים פיתח, ויאסור אזור במותניהם. מוליך כהנים שולל, ואתנים יסלף. מסיר שפה לנאמנים, וטעם זקנים ייקח. שופך בוז על נדיבים,
ומזיח אפיקים ריפה, מגלה עמוקות מני חושך, ויוצא לאור צל מוות, מסגי לגויים ויאבדם, שוטח לגויים וינחם, מסיר לב ראשי עם הארץ, ויתאם בתוהו לא דרך, ימששו חושך ולא אור, ויתאם כשיקור. טוב, אתם מוזמנים גם בצ'אט, כמו ש... אוי, אני מצטערת, אני מבינה שאצל מישהו לא שמעו, אני מקווה שלשאר כן, שרובכם שמעתם. טוב, יש... אתם מוזמנים גם לכתוב איך אתם רואים את הפרק הזה, מה המוקדים בתוך הפרק הזה, שהוא כאמור הראשון מבין תשובה של שלושה פרקים, אז אנחנו נראה את המוקדים לסירוגין. אם אנחנו מסתכלים על הפסוקים הראשונים של הפרק א' וב', אתם רואים שהפנייה היא קודם כל אל הרעים, אמנם כי אתם גם אנחנו יכולים מהדיבור הפנייה הישירה הזאת אל הרעים, אתם הנוכחים שם, איוב מדבר אליהם, ואיוב קודם כל מתמודד עם החוויה של ההתקפה שהוא חווה מדברי הרעים כולם, לא רק מדבריו האחרונים של צופר, אלא מכל מה שהוא חווה לאורך הסבב הזה. וכמו שמישהו פה כתב בצ'אט, אנחנו שומעים רחל כותבת את הסרקזם, את שבו מדבר איוב, ואומר, תוקף את חוכמתם של הרעים, אתם עם, אתם הרבים, אתם שלושה, אני רק אחד. ואם אכן תמות חוכמה, אתם תופסים מעצמכם ככאלה חכמים שכל החוכמה היא אצלכם, ואם אתם תמותו, החוכמה תעלה מעל פני האדמה. כי אני חושבת שהמקום הזה של סימני הקריאה החזקים של, שדיברו בהם הרעים, שמייצגים את עולם החוכמה מול הסבל של איוב, הוא חש את המאשים אותם פה באיזשהו סוג של שחצנות בלהחזיק מעצמם כל כך חכמים, ולעומת זאת איוב אומר גם לי לבב כמוכם, ואני מזכירה לכם שלב בהקשר של התנך בכלל, אבל של בוודאי ספרות החוכמה, לב הוא לא משכן הרגשות, הוא משכן החוכמה, וכשהוא אומר לי לבב כמוכם, הוא אומר גם אני חכם, וגם לי, וגם בעצם כולם חכמים, ועוד רגע אנחנו נראה את כולם החכמים האלה. אבל בהתייחס לרעים שלו, הכאב שלו לא נובע רק מהתחושה שהם מדברים בשם החוכמה ופוסלים את חוכמתו שלו, אלא הרבה יותר חריף מזה. הוא מרגיש את הלעג בדברים שלהם, את במקום, אם דיברנו על אתם זוכרים את החי בגדו כמונחה, על החוויה הזאת של במקום להיות איתו, מה הוא מקבל? את החוויה של שחוק לרעהו יהיה, החוויה שבעצם ההתכחשות שלהם לכל שלו, הוא מרגיש חוויה שלועגים לו, שחוק לרעהו יהיה, שחוק צדיק תמים. תראו פסוק ה', כמה שהוא פסוק חידתי, לפיד בוז להשטות שענן נכון למועדי רגל. המילה בוז פה, שהיא מילה מאוד, עוצמתית, ולפי אחד הפירושים זה כמו, הוא אומר, במקום שאתם תאירו לי את הדרך, עם איזשהו לפיד שמאיר את הדרך, אני מקבל לפיד של בוז, זה אור שאתם מאירים לי, הוא אור של בוז, וזה הדבר שאתם מכינים למועדי רגל, לאיש הכושל, לאיש שנופל, שאני במצב הכי חלש שלי, המענה שאני מקבל מכם זה את הבוז. ומה הדבר, במה הוא מרגיש הכי חזק את הבוז? בטענה שחזרה, בדברי הרעים כולם, שמענו אותה אצל אליפז, אצל בידל ואת צופר, שהם אמרו לו, אלוהים יעזור לך, לא רק יעזור לך, אם אתה אכן תתקן את דרכיך ותהיה צדיק, בסופו של דבר תזכה לאותה, כן, תשקע ואין מחריד, ואוהלך ותדע שאשקטו עליך, אני לא זוכרת בדיוק את המילים, אבל הם הבטיחו לאיוב את ההבטחה הזאת, שאם אתה תחזור בתשובה, אם אתה תיקח אחריות ותתקן את דרכיך,
בסופו של דבר צפוי לך עתיד, עתיד טוב, עתיד, עתיד של, של שלווה ושל, של שלווה ושל, ושל ביטחון, ודווקא התקווה הזאת, התקווה הזאת ששלושתם ניסו, ניסו לתת לו ולהגיד לו שהסבל הוא זמני לעומת ה, לעומת העתיד שעוד יכול, העתיד, העתיד הטוב שעוד צפוי לך, זה הדבר שאיוב כאדם סובל, מרגיש שהוא, שהוא הבוז הכי גדול שיכול לקבל מהרעים שלו, ואנחנו יכולים להבין למה במקום של, במקום שלו מול כל מה שהוא איבד, והוא איבד בלי לחתו, אז איך, איך כמה זה לא פוגש אותו, האמירה הזאת שתחזור בתשובה ועוד יהיה לך טוב, אבל איוב גם מכליל את זה במקום שאני מסתכל על העולם, ומה אני רואה? לא לטובים בהכרח מובטחת, מובטחים האוהלים השלווים, אלא להפך, תסתכלו, ישליו אוהלים לשודדים, ובטוחות למרגיזי אל. אל תספרו לי שבעולם הזה, אם תהיה טוב, יהיה טוב. אני מסתכל על העולם ואני רואה אוהלים שבהם יושבים בשלווה שודדים. אני רואה מרגיזי אל שיושבים בביטחון, לאשר הביא אלוה בידו, זה אלוהים, אני מרגיש את, לא את, לא את המשוואה הישרה שאתם מנסים לסרדת לי, אלא דווקא את, את השרירותיות הזאת, או אפילו להפך, עוד רגע את הנראה להפך, לאשר הביא אלוה בידו, זה לא, ב, לא ב, ברמת השליטה הזאת של תעשה טוב, יהיה טוב, זה חלק מהנהגת האל השרירותית, אולי הרי אם קצת דיברו על בלתי מובנת, מבחינת איוב, עוד רגע נראה שהיא מובנת לו, אבל היא מובנת לו, היא מובנת לו לרעה. ואחרי פסוק זין הוא מתחיל להתמודד עם עובר מרק, רק המקום של החוויה של בין רעב לבנו, אותו מוקד, מוקד חברתי של בין האדם, בין האדם הסובל ליחס של, ליחס של החברה אליו, למקום של הסוגיות, הסוגיות התיאולוגיות, ותסתכלו, הוא ממשיך עם הציר של החוכמה. אם הוא התחיל מהמקום של אתם חושבים שאתם חכמים, אני לא פחות מכם ואת מי אין כמו אלה, כולם לכאורה חכמים. זה הדבר, הטענה שהוא ממשיך לפתח, לפתח בפסוק, בפסוק זין. אתם יכולים לשאול את כל הטבע, את הבהמות, תוף השמיים, את ציח הארץ, כולם יודעים, כן? מה כולם יודעים? כי יד אדוני עשתה זאת. המקום שאלוהים העומדים מאחורי הדברים לא צריך להיות כל כך חכם ומלומד בשביל לדעת שאלוהים עושה את כל הדברים ושבידו נפש כל חי ורוח כל, ורוח כל בשר איש. ולכאורה החוכמה הזאת שאתם, החוכמה האנושית שאתם, שאתם מצירים עליה היא, כן, היא, היא משותפת, היא משותפת לכל, לכל בני האדם. אפילו לכל הטבע, לא רק לכל בני אדם, אפילו שיח השדה מבין את הדבר הטריוויאלי שאתם ניסיתם לחנך אותי אליו בכל הפרקים, בכל הפרקים הקודמים. אבל, אומר איוב, כשאני עומד ומסתכל מול התמה הזאת של בישישים חוכמה ואורך ימים תבונה, שכן יש איזה סוג של חוכמה אנושית, אנושית ומלומדת, ואני רוצה לשים מולה לא את החוכמה של הישישים, אלא את החוכמה של אמו, את החוכמה האלוהית, בואו אני אספר לכם הרעים וגם לנו כשומעים, מה זה החוכמה האלוהית הזאת ומה אני חושב עליה ועל כוחה בעולם. אותו כוח שכמובן אמר איוב, כולנו מודעים אליו, כי בידו נפש כל חי, הוא הכוח האלוהים, הוא הכוח הפעיל ביותר, הכוח שמכוחו פועל, פועל העולם הזה. אז אמו אלוהים חוכמה וגבורה, לא עצה או תמונה, אבל מה אלוהים עושה עם אותה חוכמה, עם אותה חוכמה ועם אותה גבורה, תסתכלו, אין יהרוס ולא ייבנה. החוכמה של אלוהים, אותה עוצמה אלוהית, היא עוצמה של, היא עוצמה הרסנית. ובפסוק תתווה, והוא לוקח אותנו לדוגמאות של הארס בטבע, יעצור במים ויבשו, וישלכם ויהפכו ארץ. המים, המים שהם החיים, אלוהים יכול בחוכמתו הרבה להשתמש בהם בשביל לעצור, בשביל לעצור את החיים. וגם כשהוא משלח אותם, הכוח של המים הוא גם כוח, לא רק בעיבוש שלהם, הוא כוח הרסני, גם כשמשלחים אותם, שיטפונות, צונמי, ישלחם ויהפכו ארץ. אם אני מסתכל על הכוח של, על הכוח של אלוהים בעולם, אני לא יכול להתעלם מהכוח של ההרס. ולא רק במובן של, במובן של
איתני הטבע והכוח שלהם להחריב, ואם אלוהים עומד מאחורי הטבע, הוא גם עומד מאחורי איתני הטבע ומאחורי החורבן הגדול שאיתני הטבע יכולים להביא על העולם. אתם יכולים לראות ממש כמו פזמון, כמו שבי"ג הוא פתח באימו חוכמה וגבורה לא יצאו תבונה, בתתווהו הוא פותח אימו עוז ותושייה, כן? ממש אתם רואים את הקבלה, לא שוגג ומשגה. העוז והתושייה של אלוהים הם גם הכוח שלו לגרום לכל המחדלים, מחדלי העולם הזה, ותראו איזה כתב האשמה חריף. אתם רואים פה את כל המנהיגים, את היועצים, את השופטים, את המלכים, את הכהנים, את האיתנים, את הנאמנים, את הזקנים, שזקנים זה חכמים, את הנדיבים, את כל רשימת אותם בעלי תפקידים, מה אלוהים עושה להם, את היועצים הוא מוליך שולל, את השופטים הוא יעולל, את המוסר של המלכים הוא פיתח, את הכהנים הוא מוליך שולל, את האיתנים, אותם ישרים, כן, אותם ישרים חזקים של העולם, הוא מסלף אותם. יש פה כתב האשמה מאוד מאוד חריף, שבעצם אומר, אלוהים נמצא לא רק מאחורי הכוח ההרסני שבטבע, אלא גם מאחורי כוחות ההרס האנושיים. אם תשאלו את איוב, מי אחראי למחדלים האנושיים? אין פה מילה שמעבירה אחריות בדיוק אל אותם בעלי תפקידים, אל אותם אנשים מנהיגים ומובילים, שאנחנו רוצים לראות אותם מובילים את צאן מרעיתם בחוכמה וביושר. איוב מדלג על האחריות שלהם, ומפנה אצבע מאשימה, ברורה אל אלוהים, לא שוגג ומשגה. הטעויות שלהם הם הטעויות שלך. הם הטעויות שאתה בעצם גורם להם. ובסופו של דבר תראו את המשפט החריף שבפסוק כ"ב. החוכמה של הוא מגלה עמוקות מנחושך, הוא מגלה עמוקות, ואנחנו מצפים שאם הוא מגלה עמוקות מנחושך, ויוצא לאור, מה אמור לצאת לאור בתהליך הזה של החוכמה האלוהית שמתגלה? תראו את מה יוצא לאור לפי איוב, ויוצא לאור צל מוות. יוצא לאור החושך, יוצא לאור הכוח ההרסני והכוח של הצל ושל המוות בעולם. וכך איוב מתאר לנו בפרק הזה את פני הדברים. ואני חושבת שבזה איוב ממשיך לנו את אותה אמירה ששמענו ממנו בפרק ט', כשהוא אמר, ארץ ניתנה ביד רשע, פני שופטיה יחסה, אם לא איפה מי הוא. ושאלנו את עצמנו, מי זה הרשע הזה? ואיפה הרשע מתחלק בין האחריות של אלוהים לאחריות של אולי השטן, כמו שהציעו אחד הפירושים, לבין האחריות של ואותם פני שופטי היחסה, השופטים שמוטעים על ידי אותו רשע. ואני חושבת שאיוב פה ממשיך את הקו הזה, שממשיך עם המשוואה, שאם אתה אלוהים, ואתה אחראי, אתה אחראי גם למה שקורה בין בני האדם. ורגע לפני שאנחנו, כל האינטואיציה שלנו והמוסריות שלנו וההומניזם שלנו והתיאולוגיה שלנו קופצת, אנחנו אומרים, רגע, אבל לאדם יש בחירה, ואיפה הדבר הזה מתחבר? אני רוצה שכן נזכור שמול עוצמות גדולות, עולות שאלות גדולות. ואם ספר איוב לוקח לנו את החריפות שבה הדברים, את מצבי הקצה שבהם דברים קורים, גם אנחנו היום בישראל 2021, אנחנו נמצאים גם אנחנו עם מודעות של מעשי אנוש שמטלטלים את התיאולוגיה שלנו. וכשאנחנו שואלים את עצמנו שאלות תיאולוגיות אחרי השואה,
הן מאוד מעורבבות בשאלה של, בשאלה של הרשעות, של הרשע, של הרשע האנושי, שאנחנו רואים את התהומות שבני האדם, שבני האדם הגיעו אליהם, ועולות השאלות של מה האחריות של, מה האחריות של אלוהים על הדבר הזה, לא רק מה האחריות של בני האדם על הדבר הזה, ואני חושבת ש, שאנחנו אולי עם איוב במקום הזה, שמצבי קיצון מטלטלים את ה, לא רק את ה, כן, השואה לא מטלטלת רק את ההומניזם שלנו, היא מטלטלת גם את, גם את האמונה שלנו. ואנחנו עוד נעסוק בכל, נעסוק בסוף בכל הסוגיות האלה. אבל אני רוצה לקרוא לסיום וקצת לחבר לתוך עולם השאלות לקריאה, קריאה מודרנית, את השיר הזה של יהודה עמיחי, מתוך הספר פתוח, סגור, פתוח, סגור, פתוח, וסליחה שרק הספקתי לסרוק אותו ולא לבודד אותו בשבילכם. אחרי אושוויץ אין תיאולוגיה. מארובות הוותיקן עולה השן לבן. אחרי אושוויץ אין תיאולוגיה. מארובות הוותיקן עולה השן לבן, סימן שהקרדינלים בחרו להם אפיפיור. ממשרפות אושוויץ עולה השן שחור, סימן שהאלוהים טרם החליטו על בחירת העם הנבחר. אחרי אושוויץ אין תיאולוגיה. המספרים על עמות אסירי השמדה הם מספרי הטלפון של האלוהים, מספרים שאין מהם תשובה, ועכשיו הם מנותקים אחד-אחד. אחרי אושוויץ יש תיאולוגיה חדשה. היהודים שמתו בשואה נעשו עכשיו דומים לאלוהיהם, שאין לו דמות הגוף ואין לו גוף. אין להם דמות הגוף ואין להם גוף. עד כאן יהודה עמיחי, וגם בלי לנתח את השיר, את השיר לעומק, אני חושבת שהוא מחבר אותנו לתוך הטלטלה הזאת של אדם, אדם ואלוהים, ושאלות של בחירה, ושאלות של מוסר, ושאלות של אחריות, בעקבות, בעקבות מצב קיצון נוראי של, של הקיום, של הקיום האנושי. ואני חושבת שזה מה שאיוב, זה מה שאיוב עושה לנו בספר הזה, בפרק הזה, ובהאשמות שלו, הפניית האחריות אל אלוהים גם על המחדלים של, גם על המחדלים של, של בני האדם. בשבוע הבא נמשיך עם פרקים י"ג וי"ד. נשמע עוד הרבה קולות שמתרוצצים בתוך איוב מול, מול הדבר שהוא חווה ומול הדברים שאמרו, מול הדברים שאמרו רעיו. שיהיה שבת שלום והרבה הרבה טוב. אני מתנצלת שאני לא פותחת מיקרופונים היום, אנחנו נשמח להמשיך ולדבר ביום ראשון, פשוט היום אני חייבת לעבור כבר על הפגישה הבאה בשעה הזו, אז אני מודה לכם שהייתם איתי, אני מודה לכל מי שגם כתב בצ'אט, כבר אני אקרא את הדברים, ורק טוב, להתראות.